שפנפנה וחזיר, כתבה ריקי זקן. באי בודד חזיר ושפנפנה, הוא כל כך מלוכלך והיא לבנבנה. הוא חופר, מעיף בוץ לכל פינה, מתקלח הוא בבוץ והוא מרגיש עם זה טוב. אך את השפנפנה הבוץ לא מרגש, והיא לא אוהבת חפירות. השפנפנה אוהבת כל היום להתייפות. אוי אוי אוי, הם כה שונים, אוי אוי אוי, הם כה רחוקים, אוי אוי אוי, מה עושים? חזיר ושפנפנה על אי, אי אפשר, זה בלתי אפשרי. הוא נוחר, הוא נובר, והיא לא מוצאת איכן להסתתר. והם רק שניהם על אי בודד, לא מימין חבר, לא משמאל חבר, והם אינם יודעים להסתדר. כל היום מנקה השפנפנה הלבנה, והחזיר מלכלך כל פינה, והוא רועש והיא כה שקטה ועדינה. אוי אוי אוי, הם כה שונים, אוי אוי אוי, הביתה הם מתגעגעים. אך בינתיים, נו בינתיים, מה עושים? כיצד על אי בודד מסתדרים שפנפנה וחזיר? הוא אחר ממנה, היא ממנו שונה. אוי, אין פתרון, אוי רק שלא יקרה אסון. אוי, הלילה קר, ועל האי רק הוא ואי. נצמדו אלו השניים השונים, וחיממו אחת את השני.